לדבר על אחת השטויות הקבליות שקיימות בעולם, שזה בעצם אומר, שאני אומר קבליות, הכוונה היא שבעצם מלבישים את זה על הסיפור של תורת הקבלה, שתורת הקבלה זה כמובן נושא בפני עצמו. ובכל מקרה השטות היא הרעיון בעצם של רצון לקבל ורצון להשפיע. המיתוס אומר בעצם שאלוהים כבורא, הרצון שלו הוא להשפיע, כי הוא משפיע. האדם כנברא הזה, יש לו בעצם רצון להנות, רצון לקבל הנאה, שזה מה שנקרא אגו במרכאות כפולות ומכופלות. ומי שרוצה להיות מאושר, אז הוא צריך בעצם להגיע להשתוות צורה עם הבורא. מה זה נקרא השתוות צורה? הוא צריך בעצם להפוך את הרצון שלו לקבל לרצון לתת, להיות כמו הבורא. כמו שהבורא רוצה רק לתת, ככה גם אתה צריך לרצות רק לתת, אתה לא צריך לקבל הנאה, אתה צריך לתת הנאה, ואז אתה תהיה מאושר כמו הבורא, כן? עכשיו, בטיעון הזה, בחשיבה הזאת, יש כל כך הרבה שטויות, שאני לא יודע אם אני אספיק להסביר את כל השטויות, אבל נתחיל להסביר קצת שטויות. כאילו להסביר קצת שקרים שיש בתפיסה הזאת, כי היא כולה שקר מכף רגל ועד ראש. כשאני אומר כולה, הכוונה כולה. החל מתפיסת הבורא שלה, החל מהגדרת הרצון שלה, החל מהגדרת הרצון לקבל, רצון לתת, מטרת הבריאה, כל הדבר הזה הוא שקר אחד גדול. אבל נתחיל להסביר כמה נקודות קטנות כדי לחשוף קצת שקרים. אז דבר ראשון שצריך לחשוב עליו זה ההפרדה שעושים בין רצון לתת לרצון לקבל. מה הטיעון המטופש אומר? הטיעון המטופש אומר, למה האדם סובל? כי יש לו רצון לקבל הנאה. ולמה הבורא כל כך מאושר? שזה כמובן דבר שמי אמר שזה נכון בכלל, מי אמר שהבורא מאושר? אבל למה הבורא מאושר? כי הוא יש לו רצון לתת, להעניק. ואם אתה תהפוך את עצמך לרצון להעניק, אז יהיה לך טוב, כן? אבל מה ששוכחים פה דבר בסיסי, שמצד האמת אין בכלל שום הבדל, שום הבדל, וכאשר אני אומר אין שום הבדל, הכוונה אין שום הבדל בשום סוג שהוא, מצד האמת כמובן, לא מצד השקר אלא מצד האמת, אין הבדל בין רצון לתת לבין רצון לקבל, אין הבדל בין רצון להשפיע לבין רצון לקבל שפע, אין הבדל בין הרצונות האלה. אני אחדד יותר מזה ואני אומר שמצד האמת אפילו אין הבדל בין יש רצון לבין אין רצון, כל שכן שאין הבדל בין רצון לקבל לרצון לתת. ומי שיתבונן טיפה בעניין יראה שמה זה בעצם רצון לתת? אלוהים רוצה לתת, אלוהים רוצה לתת, כן? מה זה רצון לתת? רצון, למה אלוהים רוצה לתת? מה, מי שישאל את עצמו, למה אלוהים רוצה לתת? למה הוא ברא את העולם? למה הוא כל כך רוצה לתת? התשובה פשוטה, כי הוא רוצה לקבל מכך הנאה. איזה הנאה מקבל הבורא מכך שהוא נותן? מאוד פשוט, שהוא מגשים וממלא את רצונו. הסיבה, גם אם נניח שהבורא רק נותן, והנברא רק מקבל, נניח שיש בורא, נניח שיש נברא, ונניח שהבורא רק נותן, ונניח שהנברא רק מקבל, עדיין, אם האדם טיפה יפעיל את הקודקוד, הוא יגלה בעצם שהרצון של הבורא לתת, הוא בעצם רצון לקבל. למה רצון לקבל? כי בעצם הבורא מקבל הנאה מכך שהוא נותן. זאת אומרת, כל רצון הוא בעצם רצון לקבל, רצון לקבל הנאה, רצון שיתגשם רצונך. זה שהבורא, נניח שהבורא ברא את הרצון של הנברא, זה שהבורא ברא אצל הנברא רצון לקבל, זה בגלל שהבורא רוצה לקבל שביעות רצון מכך שיהיה נברא, מכך שלנברא יהיה רצון כזה או אחר, ומכך שאותם שקרנים ישקרו שקרים בשמו. ככה שבכל מקרה הנקודה הראשונה בעצם היא שרצון לתת של הבורא הוא בעצם רצון לקבל, כי בעצם הבורא רוצה לקבל שפע. זה דבר ראשון. שפע מעצמו, ממילוי רצונו, זה דבר ראשון. דבר שני כמובן, שגם אפשר להפוך את זה. אפשר לומר שבעצם מה הסקנו? הסקנו שכולם רוצים לקבל. הנברא רוצה לקבל שפע מהבורא, והבורא רוצה לקבל שפע מעצמו, או לקבל שפע באמצעות הנברא, זה לא משנה. כולם בסופו של דבר רוצים לקבל שפע. שזה אומר בעצם שיש לנו רק רצון לקבל. מצד שני, אפשר גם לומר הפוך, אפשר לומר לא. כולם רוצים לתת, אין דבר כזה רצון לקבל, כולם רוצים לתת.
הבורא רוצה לתת, הוא בורא, הוא נותן, הוא עושה, כן? אבל גם הנברא, הוא עוסק בלתת. למי הנברא נותן? הנברא נותן לאגו של עצמו. אותו בורא מפורסם רחמן לטוב, שעוסק כל היום בלתת, שיש לו רצון לתת, רצון להעניק, כן? את מי בעצם הוא עובד? למי בעצם הוא משתחווה? לאגו של עצמו. הבורא שבורא את העולם שכל כך רוצה לתת, למי הוא נותן? לאגו של עצמו. מה עושה הנברא? למה אני אומר שהבורא נותן לאגו של עצמו? כי כל מה שקיים זה הבורא. כל מה שקיים, למרות שאנשים שוכחים את הדבר השולי הזה, אבל מהפרספקטיבה של הבורא, כל מה שקיים זה הבורא. כאשר הבורא נותן לך לאכול, הוא בעצם נותן לעצמו לאכול. כאשר הוא נותן לך לכעוס, הוא נותן לעצמו לכעוס וכו' וכו'. זאת אומרת שהבורא בעצם עוסק במילוי האגו של עצמו. עכשיו, כאשר הנברא, לעומת זאת, עוסק במילוי רצונו האישי, שזה נקרא רצון לקבל, רצון לקבל, הוא לא באמת עוסק ברצון לקבל, הוא עוסק ברצון לתת לנברא של עצמו. מה זאת אומרת? האדם יש לו רצונות שלו, שהם הנבראים שלו. שימו לב, כמו שיש את הבורא ואת הבריאה, אותו דבר אצל האדם. אפשר להסתכל על זה הפוך, להגיד, האדם הוא הבורא, האדם הוא הבורא, והרצונות של האדם, התאוות של האדם, הם הנבראים שלו. וכמו שלפעמים הבורא, אותו אלוהים מפורסם, לפעמים הוא נותן לנבראים את מה שהם רוצים ולפעמים לא, כך גם האדם. לפעמים הוא ממלא את רצונו, לפעמים הוא לא ממלא את רצונו. כך שבעצם גם האדם שעוסק במילוי רצונו, בעצם במה הוא עוסק? ברצון להשפיע. הוא משפיע שפע במה שהוא יכול, לפי יכולתו, הוא משפיע שפע לנבראים, שזה בעצם הרצונות שלו. זאת אומרת, שאפשר להסתכל על זה משני צדדים. מצד אחד אפשר להגיד שרצון להשפיע הוא בעצם רצון לקבל, כי הבן אדם בכלל, כי האלוהים בכלל רוצה לקבל הנאה מכך שהוא משפיע. מצד שני גם אפשר להסתכל על זה הפוך, להגיד לא, האדם שרוצה לקבל, הוא בעצם לא רוצה לקבל, הוא רוצה לתת לעצמו שפע, לתת לתאוות שלו שפע, לא משנה איך שנסתובב, זה גם אלוהים. אפשר להגיד שהוא נותן לעצמו שביעות רצון, אפשר להגיד שהוא נותן לנבראים שלו שביעות רצון, ככה שהמחשבה של הרצון לקבל, רצון לתת, כל הקשקוש הזה הוא נובע מכך שאנשים אומללים. מה זאת אומרת אנשים עולים? אנשים אין להם שמץ של מושג להם הם חיים, הם לא מבינים שום דבר. מה זה הם צריכים כמובן? להמציא תיאוריות. מה עושה בן אדם שאין לו מושג להם מוכר? הוא מתחיל להמציא תיאוריות, אז הוא אומר לך, רצון לקבל, רצון לתת, יאללה, בוא נתחיל עכשיו לבנות סביב זה הרים וגבעות, ולהילחם באגו ולא להילחם באגו. זה הכל קשקוש. אני אתן עוד נקודה מסוימת למחשבה, והיא ש... מצד אמת אין הבדל בכלל בין רצון לתת לרצון לקבל מעוד סיבה. למה אין הבדל בין רצון? נניח שיש באמת רצון לקבל ורצון לתת כשני רצונות שונים. אף על פי כן, אם האדם היה לו טיפה שכל בקודקודו, טיפה, או במילים אחרות, אם אותו רבי שמלמד את התורה של רצון לקבל ורצון לתת, אם הוא עצמו, ואני מתחייב על כך, אם הוא עצמו היה מצליח ליישם את מה שהוא עצמו מלמד, ומצליח להפוך את רצונו העצמי לרצון להשפיע בלי רצון לקבל, הוא היה מגלה שהוא משקר והיה מפסיק ללמד את השטות הזאת. ולמה? כי כל הקונספט של תורת הקבלה, כפי מה שנקרא תורת הקבלה, אצל אותם חכמים במרכאות, הוא בעצם שכאשר האדם יהפוך את רצונו לרצון להשפיע, אז הוא יהיה מאושר. ומה אותו רבי לא מספר לתלמידים שלו? שהוא לא הצליח להפוך את רצונו לרצון להשפיע. הוא לא הצליח. הוא יכול לשקר, יכול לתעתע, אבל הוא לא הצליח להפוך את רצונו לרצון להשפיע. ומאחר שהוא עצמו לא הצליח להפוך את רצונו להשפיע, ממילא מה זה אומר? מה הדבר המתבקש מכך? ממילא זה אומר שהוא גם לא יכול לעזור לאף אחד להשיג את אותו דבר שאותו הוא מלמד. כי אם הוא את עצמו לא הצליח לשנות, אז הוא ישנה אחרים. ומה ההוכחה הפשוטה? ומה שזה אומר בעצם, שכל התלמידים שלהם גם כאן מטומטמים, שהם הולכים אחריו. ומה ההוכחה הפשוטה לכך שאותו רבי חכם גדול לא הצליח להפוך את רצונו לרצון להשפיע? משום שאם הוא היה הופך את רצונו לרצון להשפיע, אז הוא היה מגלה שרצון להשפיע, גם אם יש הבדל בין רצון להשפיע לרצון לקבל, ואז הוא היה מגלה שגם אם האדם הופך את רצונו לרצון להשפיע בדיוק כמו הבורא,
גם אז הוא לא חווה שלמות. כל המיתוס כולו אומר שאם תגיע להשתוות עם הבורא תחווה שלמות. אבל זה כל הקטע, שזה לא נכון, כי גם הבורא, גם אלוהים, הוא לא שלמות. ולמה? אני יודע שאנשים לא רוצים לשמוע את זה, זכותם לא לשמוע את זה. אוקיי, אני אומר את הדברים כהווייתם, ושכל אחד יתבונן, ומי שממש עצבני, הוא עצבני בעצם על המציאות, לא עליי. כי אני אומר את האמת כפי מה שהיא. כמובן שיש פרספקטיבות גדולות יותר. יש אלוהים אחר, ושכל אחר, ורצון אחר, אבל זה נושא אחר. אנחנו עכשיו מדברים על תפיסת האלוהים בתיאוריה של הרצון לקבל, רצון לתת את זה. והנושא הוא שכל ישות בעלת רצון היא סובלת, סוף פסוק נקודה. זה הכל. אין פה פרשנויות, אין פה מקום, זה אין פה שום תוספת. זה נכון שיש גם ישות נוספת גדולה יותר, שזה אלוהים אחר בכלל, שאצלו אין הבדל בין יש רצון לאין רצון, וזה בכלל משהו אחר לגמרי. זה נושא שיחה אחרה. אבל הנושא הוא פשוט, אדם, אני מתחייב לכל אחד ואחד, שאם הוא יצליח להפוך את רצונו לרצון לתת, לרצון להשפיע, הוא יסבול בדיוק כמו מי שיש לו רצון לקבל שפע, ליהנות וכו' וכו'. ולמה? כי הסבל של האדם הוא תוצאה של רצונו. זה לא משנה אם יש לך רצון לתת, רצון לקבל, רצון ליהנות, רצון לסבול, זה לא משנה. יש מציאות, אם אתה רוצה לשנות אותה, אתה סובל סוף פסוק נקודה. אלוהים ברא את העולם לפי התפיסה הקבלית, כן? כי יש פרספקטיבות גדולות יותר. אבל לפי התפיסה הקבלית, אלוהים ברא את העולם כי הוא רצה להשפיע מטובו. אבל איפה פה השקר? הסיבה שאלוהים ברא את העולם היא בגלל שהוא סבל. למה הוא סבל? מה הוכחה שהוא סבל? כי אם הוא לא היה סובל, הוא לא היה בורא את העולם. האם הכל היה טוב לפני הבריאה? לפני שהיה בריאה? אם לא, זה אומר שאני צודק, שאלוהים סבל. ואם כן, אז למה הוא ברא את הבריאה? זאת אומרת שברגע אז מה יגידו חכמולוגים? לא. לפני כן גם היה טוב, עכשיו עוד יותר טוב. ברגע שאומרים שעכשיו עוד יותר טוב. זה אומר שלפני כן לא היה מספיק טוב. אין דבר כזה, להפסיק את השקרים האלה, אוקיי? אם עכשיו יותר טוב, זה אומר שלפני כן היה פחות טוב. אם עכשיו זה טוב מאוד, זה אומר שלפני כן זה היה פחות טוב, זה אומר שזה רע. סוף פסוק נקודה. אין פה אפשרות לסבך את ה... לא לנסות להפוך את האמת, לא לנסות לייפות את האמת. האמת היא שבורא שיש לו רצון להשפיע, הוא בעצם סובל. הוא סובל מכך שהוא לא מסוגל לקבל את המציאות כפי מה שהיא. כן? וככה זה עובד. עכשיו, ולכן זה בעצם אומר שאותו נוכל, אם הוא היה מצליח להפוך את רצונו העצמי לרצון להשפיע, הוא היה מגלה בעצם שזה לא נותן שום דבר. ואז כמובן, הוא היה חוזר בתשובה שלמה, ובא, ובסופו של דבר גם מגיע לשכל שלי, שזה בעצם השכל של האחדות, שזה בכלל משהו אחר. ועכשיו ניתן עוד נקודה למחשבה. לגבי בכלל התפיסה שאומרת שתכלית האדם זה להתקרב אל הבורא. מה התפיסה אומרת? התפיסה אומרת, אתה צריך להתקרב אל הבורא, כן? ומה אנשים שוכחים? אנשים שוכחים את הדבר הפשוט ביותר. אם הבורא היה רוצה שתתקרב אליו, הוא לא בורא אותך. אתה היית כבר קרוב אליו מלכתחילה. משמע, מכך שהוא ברא אותך, כנראה שהוא רוצה שתהיה רחוק ממנו. הוא לא רוצה שתתקרב אליו. ואז באים הטיפשים ואומרים, לא, הוא ברא אותך כי הוא רוצה שאתה תתקרב אליו. מדהים. הוא לא רצה שתהיה אחד איתו מושלם. הוא רצה שתהיה נפרד ממנו וקרוב אליו. אבל אם הבורא היה רוצה שתהיה נפרד ממנו וקרוב אליו, אז הוא היה בורא אותך קרוב אליו, הוא היה לוקח חלק ממנו ובורא אותו כבר קרוב אליו. בזה שהבורא ברא אותך רחוק ממנו, מסקנה הוא רוצה שתהיה רחוק ממנו. ככה שכל, כי אם הבורא היה רוצה משהו אחר, הוא היה עושה משהו אחר, הבורא לא צריך לעשות משהו בשביל משהו, הוא יכול לעשות את מה שהוא רוצה מיד. שזה כמובן גם כן מנתץ ומנפץ את השקר של הכל לטובה. אם אלוהים היה רוצה לעשות טוב, הוא היה עושה ישר טוב, הוא לא צריך לפני כן לעשות רעה. ובסיכומו של דבר, שכל אחד יתבונן בדברים האלה, יפסיק לשקר את עצמו, יצא מהדמיונות של השקר של הרצון לקבל, רצון לתת וכל שאר המקובלים השקרנים שמתעסקים בכל מיני סיפורי לפני לילה ולילה, יחפש את האמת, ובסופו של דבר יבין את המציאות, ויבין הבנה אחרת לגמרי, יבין שהכל אחד. מה זה אומר הכל אחד? כל אחד פירושו, ההפך מכל מה שאתה חושב, זה נקרא הכל אחד. תחשוב הדבר הכי הגיוני לך, ההפך ממנו, זה נקרא הכל אחד. ואז האדם יקבל שכל אמיתי, וחי חיים טובים באמת. תודה.